نزلات المطار السوري. قال مصدر عسكري إن العدو الإسرائيلي يستهدف إحدى طائراتنا الحربية. تلي باتريوت يرتو مطار سوخوي شخدر لشتخ إسرائيل. لا نكبل شوم خديرة ושום זליגה לשטחנו, לא מהקרקע ולא מהאוויר. הערב, משדר מיוחד מהאולפן ומגבול סוריה. אסד מתקרב לגבול. תיעוד מיוחד מהגולן. הלחימה הקשה מטרים מהגבול עם ישראל, שעל פי מומחים כוללת ירי פצצות זרחן. וואי! וואי! שריפות הענק ביוון. עשרות הרוגים בגל השריפות ליד אתונה. בלי בופי שפתושבית היא מפותקה, כי המתי יש לה פה זו. ינוד על כל השי, ינוד על כל השי. המאומות ביצהר, תיעוד חדש מזריקת האבן לעבר שוטרת מגב. מזכירות יצהר נזפה במתפרעים. מחדל החיסונים לנוער, תחקיר. מדוע המדינה לא מצליחה לחסן את בני הנוער מפני הנגיף פפילומה שעלול לגרום לסרטן? מאוד מאוד עצוב שהשיעור של ההתחסנות דווקא הולך ויורד במקום לעלות. וגם הערב בפרק השלישי בסדרת הכתבות בעקבות הפנסיה האבודה, פתאום היא השתתקה ואמרה לי, וואו, למה את משלמת 6% מניהול? זה המון כסף. שאול אמסטרדמסקי, בעקבות השיטות שמנפחות את דמי הניהול שלכם. ראינו מעסיקים שהקימו סוכנויות בשביל לקבל את העמלות האלה. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. ערב טוב, שלום רב לכם. אנחנו פותחים במתיחות הגואה בצפון. הלחימה של צבא אסד בדרך לכיבוש מחדש של הגולן הסורי זולגת היום לישראל, וטילי פטריוט מיירטים מטוס סוחוי סורי שחדר לשטח האווירי של ישראל. האם זאת תהיה השגרה מעטה בגבול הצפוני? אנחנו עכשיו איתכם בעניין הזה, רובי אמרשלג ורועי שרון בגבול הצפון, גילי כהן ורועי קייס כאן איתנו, ורועי שרון, אנחנו מתחילים איתך. ככל שחולפות השעות מתחזקת הערכה שמדובר בטעות ולא בחדירה מכוונת, ובכל זאת טעות שנכנסה 2 קילומטר לתוך ישראל. נכון, ואנחנו נמצאים כרגע בתל סאקי ברמת הגולן, ממש קילומטר מאחורינו התרחשה, נפל המטוס הסורי, הופל המטוס הסורי היום בצהריים. גורמים בצהל בשעות האחרונות מביעים תדמה מהטענות בצד הסורי נגד ישראל, למה הפלתם מטוס קרב שלנו, ואותם גורמים אומרים זה באמת מפתיע. בדיוק לפני כמה חודשים הנונמם הסורי הפיל מטוס F-16I, מטוס קרב ישראלי שטס בשמי ישראל, בשטח ישראל. אנחנו זוכרים טוב מאוד את התקרית הזאת, ולכן לא ברורה הטענה הסורית. מה שהתרחש היום בצהל, מעריכים שהטייס הסורי, טייס בודד בתוך מטוס סוחוי, חדר לישראל 2 קילומטרים מתוך טעות בניווט. הוא לא התכוון לחדור לישראל, זאת הערכה של צהל, שהוא טעה בניווט. בצהל, בכלל בישראל, רואים בכך הפרת ריבונות חמורה מצד הסורים, אבל הערכה היא שאנחנו לא צפויים לראות תגובה ישראלית כמו שראינו באירועים קודמים של הפרת ריבונות, פשוט מאוד מהסיבה הפשוטה שישראל היום הפילה מטוס קרב וטייס סורי. זה מבחינת סוריה המחיר, מבחינת ישראל, סליחה, זה המחיר שהסורים משלמים על הפרת הריבונות. ועוד מילה אחת על מנגנון התאום בין ישראל לרוסים, גם הוא פעל הבוקר, הועברו מסרים בכמה שפות גם לסורים להיזהר, לא לעבור, לא לחצות את הגבול לתוך שטח ישראל. זה לא עזר, ראינו את התקרית היום, ועל התקרית כולה והתחקיר המבצעי בעקבותיה בכתבה של משה שטיינמץ. שתי טילים שיצאו כרגע לכיוון רמת הגולן. אזעקות נשמעו בצהריים ברמת הגולן, ושני טילי פטריוט שוגרו מאזור צפת והפילו מטוס קרב סורי שחדר לשטח ישראל. הנה השובל שלהם, מי שרואה. צבא אסד ממשיך את המבצע לכיבוש הרמה הסורית, ובימים האחרונים מזהים בצהל תנועה אווירית רבה סמוך לגבול. מסרים ואזהרות הועברו לסורים אתמול ושלשום וגם הבוקר בכמה שפות, כפי שאמר דובר צהל. אבל ברגע האמת, כשמטוס הסוחוי עבר את הגבול, הוא לא קיבל הזדמנות שנייה. המטוס הסורי ממריא מבסיס חיל האוויר טיפור וטס במהירות דרום הערבה. יחידת הבקרה האווירית של חיל האוויר מזהה את מסלולו לכיוון גבול ישראל. המטוס חוצה את הגבול, חודר כשני קילומטרים לשטח ישראל, וסוללת פטריוט משגרת לעברו 2 טילים.
המטוס נפגע ונופל בשטח המוחזק על ידי דאעש במשולש הגבולות. זו הפרה בוטה של הסכמי ההפרדה בינינו ובין סוריה מ-1974. ואני חזרתי והעברתי שלא נקבל שום הפרה כזאת. לא נקבל שום חדירה ושום זליגה לשטחנו, לא מהקרקע ולא מהאוויר. הסורים מחישים וטוענים כי המטוס הופל בשטחם ולא חדר לישראל. לפי דיווחים בסוריה, טייס בדרגת אלוף משנה נהרג. גורלו של הטייס השני אינו ידוע. العدو الإسرائيلي يؤكد تبنيه للمجاميع الإرهابية المسلحة ويستهدف إحدى طائراتنا الحربية التي تدك تجمعاتهم في منطقة صيدا على أطراف وادي اليرموك في الأجواء السورية. מטוס הקרב מתוצרת רוסית עם ריקה אמור מטיפורס, די התעופה שבחורף האחרון תקפה בו ישראל מטרות איראניות. חוץ מהאיראנים משתמשים בשדה התעופה בעלי הבית הסורים ובני הברית הרוסים. בצהל זיהו את הסוחוי כמטוס סורי ולא רוסי, זיהוי שהקל על ההחלטה לשגר לעברו את הטילים. הערכה בצהל היא שהצוות טעה בניווט. צהל הבהיר שלא יאפשר להפר את הריבונות, ובטח שלא ייתן למטוסי קרב להיכנס לשטחנו. העיקרון ברור וזה לא האירוע הראשון. כך היה בספטמבר 2014, סוחוי סורי חודר לשטח ישראל ומופל על ידי פטריוט. בהפלה הראשונה בעולם של מטוס קרב, על ידי טיל הירוט הוותיק. These hostilities demonstrate a disturbing trajectory of increasingly frequent and dangerous confrontations. I call on all parties to abide by the provisions of the 1974 agreement and support the role of UNDOF in that regard. המתיחות בגבול רבה, רק אתמול שוגרו שני טילים מיירטים ממערכת קלע דוד לעבר טילי קרקע קרקע שנורו במסגרת הלחימה ואימו לכמה רגעים לפגוע בשטח ישראל. בחודשים האחרונים שוגרו כמה טילי פטריוט לעבר כלי טייס בלתי מאוישים שעברו את הגבול ואפילו רק התקרבו אליו. גילי קון, כתבתנו בנית עכשיו אנחנו את הרביין הזה, אמר, רואי, ישראל הבהירה בארבע שפות, הזהירה מראש, אבל מה הציפייה שהרוסים ימנעו דברים מסוג זה? הם התערבו בכלל? קודם כל, אחת השפות היא באמת רוסית, כי היו מסרים שעברו לישראל, מישראל לסוריה, דרך רוסיה, להזהיר מפני אפשרות של זליגות, לא רק היום, בעקבות ההשתלטות המחודשת של אסד בקרבת הגבול הישראלי, אלא להבנתנו גם אתמול במפגש של אותה משלחת בחירה רוסית בראשות שר החוץ הרוסי, גם הרמטכ"ל הרוסי משתתף שם, גם שם ישראל עמדה שוב על האפשרות הזו שיכולות להיות זליגות לעבר שטח ישראל בגבול רמת הגולן בגלל התחדשות הלחימה. לא בטוח שלרוסים יש אפשרות לעצור את זה, כפי שאנחנו יודעים, מדובר בטעות. גם מרבית הזליגות האחרונות מדובר בטעות גם כן, אבל בכל זאת המסר הזה מועבר מתוך תקווה שהרוסים, החזקים יותר באזור, יעבירו את זה הלאה לסורים. למרות התקרית, התאום בין ישראל לבין רוסיה עדיין נשמר. צהל גם הגיש מחאה לאונדוף, אותו כוח שאמון על הסכמי הפסקת האש בגלל הפלת המטוס, והערה האחרונה גאולה, בסוריה טענו היום שישראל עוזרת לדאעש ושהפלת המטוס עוזרת לדאעש. גם בסוריה יודעים שישראל לא רק שהיא לא עוזרת לדאעש, היא אפילו פועלת אחרת לחלוטין. תודה רבה לך, גילי. עכשיו אנחנו חוזרים אליך, רובי אמרשלג, בגבול עם סוריה. רובי, אתה רואה בטח לאורך כל היום את הקרבות שם בעין, זה קרוב מאוד לגבול, וגם אתה מספר לנו הערב, נעשה שם שימוש בפיצצות זרחן, שאולי זה לא נחשב לנשק כימי, אבל הפגיעה יכולה להיות קטלנית. נכון, אנחנו מביאים הערב תמונות מאוד מאוד מטרידות של אירוע שהיה כאן, ממש לא רחוק מאיתנו, רק אמש לפני 24 שעות, של ירי, של צבא אסד, של מה שנראה כמו פיצצות זרחן על יישובים אזרחיים כאן במחק של גאולה קילומטר מאיתנו, ממש ממש קרוב אלינו. ואת יודעת, אומרים לחימה, אנחנו משתמשים במושג הזה כל הזמן, אבל חשוב להבין שלא מדובר באמת בלחימה, אלא יותר בבליץ של צבא המשטר על המורדים, כי אנחנו לא רואים כאן חילופי אש, לא רואים יציאות של ירי כלשהו מכאן לצד השני לעבר כוחות אסד, כך שמדובר בעצם אך ורק במתקפה של צבא המשטר. ובתוך כל זה המהומה הזאת מתרחשת ממש קילומטרים בודדים, אנחנו ליד רמת מגשימים, ממש קילומטרים בודדים או מאות מטרים מהיישובים, כאן ביישובי הצפון שגרה מלאה. ועוד נקודה שחשוב להדגיש, גאולה, זה שכל הזמן אפשר לשמוע וגם לראות מדי פעם מטוסים סורים שעוברים כאן מעלינו, לא רחוק מאיתנו, ומטילים את החימוש שלהם על היישובים כאן מאחור. גם עכשיו כשאנחנו מדברים מדי פעם פטריות השן מאחורינו, ועל מה שחשים כאן ברמת הגולן בכתבה שהכנו. וואי, וואי,
הצילומים הדרמטיים האלה שצולמו אמש בידי משפחת הילמן מהגולן מראים שאסד משתמש ככל הנראה בנשק לא קונבנציונלי, זרחן, ממש כאן לידינו. התמונות צולמו במרחק כמה מאות מטרים מהמושבים בדרום הגולן. כך נראה הניסיון של המשטר הסורי להכניע את מעוז המורדים האחרון בגולן הסורי, אחרי שהמורדים בגזרת קונטרה עזבו בראשית השבוע. استهدفنا المواقع جبهه النصره هو اللي خلى اكثر شيء انه بقيه الفصائل الارهابيه تخضع للمصالحه وتم دمها مصالحه اعداد كبيره من المسلحين وعودتهم الى حضن الوطن تسليم سلاح معتادهم הצבא הסורי תוקף בימים האחרונים באש כבדה מאוד את מורדי דאעש שמתבצרים במשולש הגבולות סוריה ישראל וירדן بعد تحرير مدينه الاحراق تم تحرير الشمال الشرقي من مدينه درعا بالكامل وفتح الطريق وتامينه بين درعا والسويداء אבל גם ארגון דאעש מציג היום תמונות שמראות שידו על העליונה. ביישובי הצפון זה מזעזע את הבתים. בשבועיים שלושה האחרונים ובשבוע האחרון ממש, כל הזמן יש פה בומים אדירים. אפשר אפילו כבר להבחין בין בומים של מטוסים, שזה נשמע פשוט הבית רועד. לבין מה שמרגישים כמו רקטות, שזה פשוט מתח ואתה שומע אחד אחרי השני נופלים. חיילי אסד ממשיכים להתקרב. היום הם הגיעו לכפר אדיר אל בוסטן, מרחק נגיעה מאיתנו. אנחנו לאול מרה נוסל מנדו סנוואת אלה הזה אלמנטקה. الجيش العربي السوري انتشر في كامل المنطقه من ريف درعا نحن تحديدا عند بلده الرفيد وهي اقصى الغرب من ريف درعا وتحديدا عند السياج الفاصل مع الجولان المحتل كخ نראה בילוי קיץ של הלל ורותם בנות 10 ממושב כנף בגולן שהזקה תפסה אותן מכינות ארוחת צהריים זו כנראה תהיה המציאות בצפון גם בימים הבאים כן, ככה זה נראה מפחיד אצלנו בבית פה. איך זה נראה, רועי קייס, אנחנו איתך בעניין הזה, איך זה נראה שם, כשאסד נראה לוחץ על הדוושה ומגביר את הלחץ עד כדי קטישה משמעותית? נכון, אסד רואה למעשה את הסוף, בקונטרה הוא כבר די הכריע את המערכה וגם באזור דרה, ולכן המובלט הזאת של דאעש במשולש הגבולות זה הגרעין הקשה האחרון, גרעין של 7% מכלל מחוז דרה, ולכן בימים האחרונים הוא מפעיל שם כוח לא פרופורציונלי, אנחנו מדברים על למעלה מ-2,000 תקיפות בשישה ימים, כולל הסיפור של פיצצות הזרחן, והדאעש מנסה להשיב אש, אבל זה באמת מאזן כוחות שהוא לא פרופורציונלי. לגבי ההפלה של המטוס, דאעש עצמו לא מתייחס להפלה שלו, לא אומר מה עלה בגורל הגופה של אותו טייס סורי שנהרג, והאם יש עוד טייס שנשבע. ובעניין אחר צריך להגיד שאסד בימים הקרובים צפוי להמשיך את הקטישה הזאת, הוא מבחינתו לא מתכוון לעצור, ולכן אנחנו עתידים לראות עוד זליגות כאלה, כיוון שאסד מבחינתו כרגע מה שעומד לנגד עיניו, זה לאו דווקא להגיב לתקרית הזאת, אלא בעיקר לחזור לגבול הדרומי, לגבול רמת הגולן, אחרי 8 שנים. תודה רבה לך, רועי, על הדברים. מכאן למתיחות בדרום, צה"ל תוקף היום חוליה של משגרי בלוני תבערה, ואנחנו איתך בעניין הזה, איציק זוארץ, כתבנו בדרום. זה קורה, איציק, אחרי כמה ימים של שקט יחסי. היום אין ברירה לצה"ל, אלא לתקוף חוליה של משגרים, משום שיש מספר דלקות, ובהתחלה כן ברור, לא ברור מה גרם לזה, בסוף ברור לחלוטין בלוני תבערה שוב. נכון, גאולה, ושוב סדקים בהפסקת האש הזאת, וממש אחרי יומיים שקטים, ולא ראינו הרבה זמן יומיים ברצף של שקט, ימים ראשון ושני, שתי שריפות במהלך היום הזה בנחל עוז, וממש לפני כשעה צה"ל תוקף חוליה של מפריחי עפיפונים בצפון הרצועה, ועל פי דיווחים מכלי תקשורת בתוך הרצועה, אנחנו מבינים שיש שם 3 נפגעים, 1 קשה ו2 קל, על פי דיווחים לא רשמיים, אז טרור ההצתות חוזר, נכון, אנחנו רואים את זה בעצימות נמוכה, חמאס אבל שוב מנסה לשמר את הטרור הזה, וכל זה מגיע על רקע הדברים ששמענו מליברמן היום. הוא פותח באופן חלקי את מעבר כרם שלום למעבר גז ודלק, ואומר, אם טרור העפיפונים ובלוני התבערה יימשך, גם המתכונת המצומצמת הזאת של כרם שלום, של המעבר, גם הוא יישאר במתכונת הזאת. איציק, תודה רבה לך. מעניין למה הססנות הזו בלקבוע מה גרם לשריפה, אם לא יודעים או שמנסים ליצור מצג שהכל בסדר. תודה רבה לך, איציק, על הדברים. עדיין ברצועת עזה, היום אימותים שם בתוך הרצועה, בלילה צרו תושבים שמועסקים באונר"א על מטה הארגון שם, על כך ועל הפתיחה החלקית של מעבר כרם שלום לסחורות. הנה הכתבה של דנה בן שמעון. יא מתיאס, יא שבן! יא מתיאס!
יש לבנון! האוויר הזה יש לבנון! כך זה נראה בתום יום של מחאה מול משרדי אונרה בעזה. ביום של אונרה, אני נסקוד עליה, כאו מרכן, חתה לא יאכל, רעשו הזה המועססה. מאבק עובדים, סכסוך עבודה שהגיע לטונים צורמים למדי. קריאות הזעם האלה הופנו נגד האיש הזה, מנהל סוכנות אונרה בעזה, מתיאס שמלה. במשך שעות ארוכות הפגינו העובדים וחיתו את משרדו של שמלה, הנתפס בעיניהם הפנים והכתובת הפיתולים הצפויים של עובדי הסוכנות. מאבטחיו האישיים חילצו אותו מפני ההמון, אבל ספק אם זה לכשעצמו ישכך במשהו את הכעס של העובדים. מעל ראשם של 100 מתנוססת חרב פיטורים, 800 עובדים נוספים חשופים לשינויים בחוזה העסקה שלהם ויעברו לעבוד במשרות חלקיות. בהנהלת אונרה טוענים כי צעדי ההתייעלות מתבקשים לנוכח הקיצוץ בכספי התרומות והסיוע המועברים עליהם. המשבר ההומניטרי בעזה והחשש מהסלמה נוספת הביאו היום את שליח האום ניקולאי מלדינוב לעזה לפגישת הרגעה עם מנהיג חמאס הניה. Today I reiterate my call to all in Gaza to step back from the brink. Those who seek to provoke Israelis and Palestinians to war must not succeed. מעבר כרם שלום בהנחיית שר הביטחון ליברמן שב היום לפעילות חלקית. הוכנסו גם גז וסולר לעזה. אתם יכולים לבחור בין עוני ואבטלה לבין עבודה ופרנסה, בין שנאה ושפיכות דמים לבין דו-קיום וביטחון אישי. ואם ההנהגה שלכם לא מוכנה לזה, אז תחליפו את ההנהגה. פתיחתו המלאה של מסוף כרם שלום, כך הובהר, תתאפשר רק עם הפסקת טרור הבלונים ואלימות על הגדר. מכאן לנשיא טורקיה, ארדואן מכה שנית, הפעם הוא מגוון בדימויי הסתה נגד ישראל, ובמילותיו היטלר קם לתחייה בישראל, ועמיחי שטיין איתנו, ואתה משוחח הערב, עמיחי, עם אחד האנשים יותר מקורבים לו, מעבר להמלצה כנה לשטוף את פיו באקונומיקה, יש משהו שהוא מתחרט עליו בכל זאת, או שממש לא פליטת פה? לא ממש כפי שנשמע בהמשך, אבל מעבר להתבטאות החריפות של היום, אומר לנו ההתבטאות של היום אגב על רקע כמובן חוק הלאום, כך לפחות ארדואן טוען, ומקורב לארדואן אומר לנו הערב שאם נתניהו ימשיך במעשיו חוק הלאום מצור על רצועת עזה, ייתכן שהיחסים יידרדרו עוד יותר. הוא מזכיר את העובדה שלפני הבחירות ארדואן הבטיח או איים בסנקציות כלכליות חדשות על ישראל לאחר הבחירות, זה כמובן עדיין לא קרה, בישראל גם מעריכים שכנראה אולי זה לא יהיה, אבל אם אפשר לאיים אפשר, למה לא להמשיך בזה. ובנוגע להתבטאות החריפה כפי שאמרת על נושא היטלר, הוא מסביר לנו לכאורה מה ההיגיון שעומד מאחורי אותה התבטאות של ארדואן. הוא אומר כמו שהפוליטיקאים הישראלים מדרדרים את ישראל לגזענות, כמו שהיטלר דרדר את גרמניה לנאציזם וגזענות לפני מלחמת, בתקופת מלחמת העולם השנייה, סיים סיים מבחינתו, מבחינת ארדואן. ואחרי התבטאות כזאת, אין מה לדבר, הפיוס כנראה עוד רחוק, ועל היום הסוער הזה, הנוסף ביחסי ישראל-טורקיה, בכתבה שהכנו. בעוד תקופה ארוכה שארדואן נמנע מלתקוף את ישראל, אבל רגע אחרי הבחירות ואחרי שהפך רשמית לנשיא כל יכול, יוצא היום הנשיא הטורקי במתקפה חריפה על ישראל. היטלרין ארי ערק סאפלנצי אלה ישראל יונטימינין בו קדים טופרקלרי סאדג'ה יהודילרה אית סיין אנלאיש ארסנדה הישביר פארק יוקטור. דוניהי ביוק ביר פלאקטי סורוקטיין היטלרין רוחו İsrail'in bazı yöneticileri arasında yeniden hortlamıştır. Erdoğan תקף את ישראל על רקע חוק הלאום שאושר בשבוע שעבר, הקובע כי ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. לדבריו, מדובר בחוק גזעני לכל דבר. Bu düzenleme İsrail'in dünyadaki en siyonist, en faşist, en ırkçı devlet olduğunun hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde ispatıdır. As someone who feels as he's the custodian of Palestinian rights, President Erdogan's very, very offended by this bill passing.
He feels that it's a huge detriment to democracy. ראש הממשלה נתניהו הגיב להתבטאויות החריפות של ארדואן ואמר כי טורקיה תחת שלטון ארדואן הופכת לדיקטטורה חשוכה. מי שמכניס רבבות מאזרחיו לכלא, מפטר מאות אלפים, טובח בקורדים, כובש את צפון קפריסין וגם את צפון סוריה, שלא יטיף לנו על דמוקרטיה ועל זכויות אדם. מדובר בעוד עימות בהיסטוריית העימותים הפומביים של המנהיגים שהגיע לשפל ב-2010 בעקבות תקרית המרמרה. מאז כבר הסכימו המדינות לחתום על הסכם פיוס, פיוס אגב שלא מנע מארדואן להמשיך ולתקוף את ישראל. גוזרני בנטלדלר, הר טול דיפצ'יקלר, וורדוקטן סורה, כאן רוואן אישינדה, ברכתקטן סורה, ירמי טענה, הפריחה ביחסים החזיקה מעמד עד מאי 2018, אז בעקבות האירועים בגבול הרצועה, החזירה טורקיה את שגרירה מתל אביב וגירשה את השגריר הישראלי מאנקרה. לאור ההתבטאויות הטריות של ארדואן נראה כי עוד רחוק היום שבו השגרירים יחזרו לאנקרה ולתל אביב. ישראל וטורקיה ימשיכו ביחסים הקרים ביניהם, לפחות עד הפיוס הבא. והוא זה שמאיים להחריף את היחסים. מכאן לחיילת מג"ב שהותקפה באבנים רק בשבוע שעבר ביצהר בידי פעילי ימין קיצוני. ביישוב עד כה לא הוציאו דעת גינוי פומבית לאירוע הקשה, אבל עכשיו מתברר שבתפוצות פנימיות דווקא גינו, וכרמל דנגור איתנו הערב, ואת מפרסמת כרמל את המכתב שהוציאה המזכירות בעניין, עד כמה הגינוי משמעותי, אפקטיבי. כן, נכון. כבר בשעות הראשונות שאחרי תקיפת לוחמת משמר הגבול באבנים, מתלבטים ביצהר האם להוציא איזושהי תגובה רשמית ופומבית לאירוע הזה. בסופו של דבר מחליטים שלא, אבל כבר באותו יום מזכירות היישוב שולחת מכתב לתושבים, בו היא מכנה את התקיפה אירוע חמור, מיותר ומצער, אירוע שביצהר לא יכולים לעבור עליו לסדר היום, וצריך לעשות את מרב המאמצים כדי שלא יחזור על עצמו. אבל באותה נשימה גם טוענים במכתב שגם כוחות הביטחון פעלו בצורה אגרסיבית, ומבהירים שאותם נערים שזרקו את האבנים הם לא בני היישוב, ואם לא יעמדו בכללי ההתנהגות הם פשוט יאלצו לעזוב. בתיעוד שאנחנו מפרסמים הערב אפשר לראות ממש את זריקת האבן והפגיעה בלוחמת. אבל בשורה התחתונה כותבת מזכירות יצהר, גם אם כוחות הביטחון התנהלו או מתנהלים בצורה לא ראויה, אנחנו לא רואים עניין להיכנס לחיכוך ובשום מצב לא לזרוק אבנים. זה כאמור מתוך מכתב פנימי שנשלח לתושבים, תגובה או גינוי פומבי בינתיים אין. לא, זה לא באמת שוויוני, התנהגות מג"ב והפעילים הקיצוניים. תודה רבה לך, כרמל, על הדברים. מכאן לאסון ביוון, לפחות עשרות נהרגו ועוד יותר מ-150 פצועים בגל שריפות שתוקף את אזור אתונה. מרבית הנספים נופשים שבילו באחד מכפרי הנופש הפופולריים שם ולא הספיקו להימלט מהלהבות. ישראל הציעה סיוע בחיבוי האש, אבל היוונים סרבו. הנה הדיווח של כתב חדשות החוץ, איתמר מאירי. שיירה של מכוניות מפויחות מקצתן עם המפתח בפנים ניצבת כעדות לזוועה שהראה בכפר הנופש היווני מתי. האש פרצה בשעות אחר הצהריים אתמול ונעה במהירות בסיוע רוחות חזקות לעבר בתי הנופש. לא הותירה סיכוי לנופשים בהם ילדים רבים. היא פותחה, הפניסתי פארה פולי גריגורה, פארה פולי גריגורה. קטרחינו הערס ήταν απερίγραπτος, ήταν τρομερός ο αέρας, δεν έχω ξαναδεί. באחד המקומות התגלה מראה מזעזע, 26 גופות חרוכות שוכבות זו לצד זו. כנראה מדובר במשפחה גדולה שבאה לכאן להעביר את הקיץ מול הנוף הפסטורלי שהפך ברגע לגיהנום מלא אדמות. פרוטס איקונס είναι ότι κάποιοι γνωρίζονταν μεταξύ τους γιατί είναι σε ομάδες των τριών, των τεσσάρων ατόμων που ενδεχομένως να είναι φίλοι ή συγγενείς ή οικογένειες και να προσπάθησαν να προστατευτούν αγκαλιάζοντας ο ένας τον άλλον. Βλέπω πίσω από το σπίτι μου φωτιά και μετά ήρθε από εδώ. Γινόταν κόλαση, γινόταν κόλαση. מי שהיה מהיר מספיק ובר מזל הצליח לברוח לים. סירות משמר החופים בסיוע סירות דייגים אספו במהלך הלילה מאות ניצולים, אבל היו גם מי שטבעו למוות. האירוע עצמו היה אירוע יוצא דופן, גם בעוצמה וגם במהירות בה הוא החל ובה הוא הסתיים. האש החלה כ7-8 קילומטר במעלה ההר מעל העיירות, שבבת אחת יורדת מתוך ההר, וחודרת אל תוך עיירת נופש. בקיץ יש בה כ-4,000 תושבים, משהו כזה, סמטאות צרות,
הם רואים את האש מתקרבת, והאנשים עשו כל מאמץ להיחלץ. השריפה הקטלנית הזאת היא רק אחת מתוך יותר מ-10 שריפות שהשתוללו ביממה האחרונה ביוון, באזורים שמסביב לבירה אתונה. העובדה כי כמה מהשריפות פרצו כמעט במקביל, מחזקת את הערכה שמדובר בהצתות מכוונות, אולי של פושעים שקיוו לפשוט על הבתים הריקים ולבזוז אותם. פרבי ליבון נעים מה שתפי דסטיגמי, όλοι σε μια διαρκή εγρήγορση, ενότητα, προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε μια εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση για την Αττική και για τη χώρα. החורף האחרון ביוון היה יבש יחסית. השילוב של יערות אבותים והקרבה לים עם הרוחות החזקות יוצרים תנאים אידיאליים להתפשטות מהירה של האש. ראש הממשלה אלכסיס ציפרס הכריז על 3 ימי אבל לאומי. לפני 9 שנים מסעיר את המדינה הרצח המחריד של 6 בני משפחת אושרנקו. מזכיר, הרוצח הוא דמיאן קרליק שעבד באחד ממועדוני הבילוי שבבעלות המשפחה ופוטר. רעייתו נטליה הורשעה גם היא בהריגת אחד מבני המשפחה במסגרת הסדר טיעון ונשלחה ל-13 שנים בכלא. והיום, רועי ינובסקי, כתבנו למשטרה, אתה מפרסם ש-8 שנים אחרי היא כמעט משתחררת, וברגע האחרון הבקשה שלה נדחית והנימוק מעניין. כן, אחד הנימוקים המרכזיים שמציגה היום הפרקליטות לפני ועדת השחרורים כדי למנוע את שחרורה, הן בקשות של נטליה, אשת הרוצח, להתייחד עם בעלה. ובפרקליטות אומרים שהבקשות האלו וההתנהלות שלה מראות שהיא לא באמת מתנערת ממעשיו. זה נימוק שמוצג, מדגישים גם את חומרת המעשה וכך שגם סייעה לבעלה אחר כך להעלים ראיות והציע לו גם להגיע ללווייתם. אבל עורך דינה רועי עטיאס אומר במהלך הדיון שהבקשות שלה להתייחד הם כי היא לא ראתה את בעלה בעצם מאז האירוע, היא רוצה לראות אותו, להבין מדוע היא ביצעה את המעשה. מעבר לכך הוא אומר, היא עומדת בכל התנאים לשחרור מוקדם, התנהגות חיובית ומסיכונות נמוכה. בואו נשמע את הדברים. זה תיק מקרה חמור ביותר, אלא שצריך לעשות הבחנה ברורה בין המעשים של נטליה לבין מעשה בעלה. המדינה מעולם לא טענה שנטליה ידעה או שהיה עליה לדעת על כוונותיו הזדוניות של בעלה. קבע המחוקק שבהינתן פרמטרים מסוימים לכל אסיר קיימת האפשרות להשתחרר בשחרור מוקדם. כאינטרס ציבורי אנחנו הצבענו על כך שנטליה עומדת בכל הפרמטרים שנקבעו לצורך שחרור מוקדם. מכאן לחיסון נגד הנגיף פפילומה, זה נגיף שעלול לגרום לסרטן צוואר הרחם, סרטן אלים שגורם למוות במחצית מהמקרים, וזה גם הסרטן היחידי שאפשר למנוע בחיסון והוא בסל התרופות שלנו. אז מדוע אם כך כמחצית מבני הנוער שאמורים היו להתחסן בשנה האחרונה לא חוסנו? התשובות בכתבה של ראש תחום הבריאות קטי דור. זה החיסון היחיד בעולם שהמדע הצליח לפתח נגד סרטן כלשהו. אבל איכשהו לא מצליח להתרומם כראוי בישראל וסובל מיחסי ציבור גרועים. בשנת 2013, חיסון הפפילומה נגד סרטן צוואר הרחם ניתן לתלמידי כיתות ח', בנות ובנים, בשתי מנות. בין מנה אחת לשנייה יש לחכות 6 חודשים כדי שהחיסון יהיה יעיל. ואז יש מוגנות לכל החיים מסרטן צוואר הרחם וממחלות נוספות. אבל מנתונים שהגיעו לידינו עולה כי בשנת הלימודים החולפת, רק כמחצית מהתלמידות והתלמידים בכיתות ח' קיבלו את מנת החיסון הראשונה, ו-48% בלבד קיבלו את המנה השנייה, מה שאומר שהרוב אינם מחוסנים. החיסון הזה, אם היה ניתן כמו שצריך, היה יכול למגר גם מחלות אחרות מאוד מאוד לא נעימות, גם אמירות וגם טרום אמירות, גם אצל בנות וגם אצל בנים. אפילו הגידולים של הפה והלוע. אז זה באמת עצוב מאוד שדווקא אצלנו, כשהחיסון הזה זמין, מאוד מאוד עצוב שהשיעור של ההתחסנות דווקא הולך ויורד במקום לעלות. בכל דקה מאובחנת בעולם אישה חולה בסרטן צוואר הרחם. עד סוף הכתבה הזאת יהיו 3 נשים נוספות שיובחנו כחולות. מחצית מהנשים מתות. בישראל 220 נשים מאובחנות בסרטן צוואר הרחם בכל שנה, ואם נותנים את החיסון לפני תחילת קיום יחסי מין, הוא נותן הגנה של 100% מפני המחלה. ארגון הבריאות העולמי הכריז עליו כבטוח ביותר. אם היה חיסון נגד גידול של השד, הלוואי, אבל כאן יש לנו תהליך גידולי שאפשר למנוע אותו, ולמנוע אותו ב-100%. הכיסוי החיסוני הנמוך ביותר בישראל הוא בירושלים, שם התחסנו כ-18% בלבד במנה הראשונה, ורק 16% במנה השנייה. חלק מההסבר הוא האוכלוסייה החרדית שממענת להתחסן. אחות אפילו לא יכולה להיכנס ולבקש מהמנהל את האישור להפיץ להורים את הדף הסבר על החיסון.
היא לא יכולה, כי הוא מחליט שזה לא חיסון, זה לא רלוונטי, והם פשוט עומדים מנגד ולא נותנים לחיות לעבוד. גם בתל אביב הנתונים נמוכים יחסית. במנה הראשונה התחסנו כ-47% ובמנה השנייה כ-42% בלבד. אחת הסיבות היא מחסור באחיות. מעבר למתן החיסון של פפילומה כמנה ראשונה, יש מטלות נוספות. יש חיסון של כיתות א' וחיסון כיתות ב' והשלמות. כוח האדם הסיעודי אינו מוקצה בצורה הגיונית על מנת שהחיות באמת תגענה להישגים המקסימליים. באזור חיפה והצפון הכיסוי החיסוני גבוה יותר, יותר מ-70% במנה הראשונה ומעל 60% במנה השנייה. בעוד אצלנו הנתונים נמוכים כל כך, יש מדינות שמתחרות מי תצליח למגר ראשונה את המחלה הזאת. בקו הגמר, קנדה ואוסטרליה, שתיהן עם 80% כיסוי חיסוני. המחקר הגדול ביותר בעולם נעשה על ידי מדינות סקנדינביות. במשך 14 שנה עקבו אחר נשים שקיבלו את החיסון בגיל מוקדם. כולן היום בריאות ומוגנות מפני סרטן צוואר הרחם, לעומת נשים שלא קיבלו את החיסון, אצלן המחלה הזאת נמצאת בשכיחות רגילה. עכשיו לפרק השלישי בסדרת הכתבות שלנו בעקבות הפנסיה העבודה, שאול אמסטרדמסקי באולפן כאן כלכלי, ושאול הערב אתה על האינטרסים, לא בהכרח שלנו. כן, מאחורי הקלעים של עולם הפנסיה פועלים אינטרסים שלא תמיד זהים לאינטרס שלנו, החוסכים לפנסיה. זה יכול להיות האינטרס של המעסיק שלכם, שמחפש מישהו שיעשה לו את החיים קלים במקום שהוא יתעסק עם אינסוף תפסים וטלפונים כל היום. וזה יכול להיות סוכן הביטוח שלכם, שהעמלות שהוא יקבל מחברות הביטוח שונות לחלוטין בין אפיקי פנסיה שונים. ומה עם האינטרס שלנו? מסתבר שהוא לא תמיד במקום הראשון. בעקבות הפנסיה העבודה, פרק שלישי, מבוך של אינטרסים. הנה. בבניין המשרדים חסר הייחודיות הזה באחד מאזורי התעשייה בארץ מסתתר סיפור קטן שמסמל משהו גדול בהרבה. הסיפור הזה הוא על סוכנות ביטוח קטנה שמעולם לא שמעתם עליה. אבל בעצם, הסיפור הזה הוא על האינטרסים שפועלים מאחורי הקלעים של הפנסיה שלכם. ולפני שניכנס לסוכנות הביטוח, צריך לעלות על הרכבת ולנסוע דרום. אחרי השחרור, מאי ברכה חיפשה לעשות כסף טוב, וכך הגיעה לעבוד בחברת אבטחה ושמירה מהגדולות במשק. כבן אדם שהשתחרר מהצבא, ואתה בן 22 ו-23, ואתה רואה פתאום מסכורת של 42 ו-45 שקל לשעה, ואתה מגיע לסכומים בנטו שלך של 10,000 ו-11,000 שקלים, אתה לא באמת מבין את הדברים האלה, אתה לא באמת חושב על הדברים האלה, אתה לא יודע מה זה אומר פנסיה. היום היא כבר לא עובדת בחברה, ואף הסתכסכה עם מנהליה לפני שעזבה. כשהסתכלה בדוחות הפנסיה, גילתה שהיא שילמה את דמי הניהול המקסימליים. אז התקשרה לברר מדוע. רק כשהבנתי שאני משלמת 6%, החלטתי לבדוק מה זה אומר, וכשדיברתי עם אחת הנציגות בפניקס, אמרתי לה, את יודעת להגיד לי מי ניהל לי את כל הזה? כי בחיים אף אחד לא דאג לי לזה, ואני לא באמת יודעת איך הדברים מתנהלים. ופתאום היא השתתקה ואמרה לי, וואו, למה את משלמת 6% דמי ניהול? זה המון כסף. מאחורי הקלעים של הפנסיה שלנו מסתתרים לפעמים אינטרסים שיכולים להיות מנוגדים לחלוטין לאינטרסים שלנו. זה יכול להיות האינטרס של המעסיק או האינטרס של סוכן הביטוח, ובגלל שאנחנו מקדישים כל כך מעט מחשבה לפנסיה שלנו, אם קורה שהאינטרסים שלהם קובעים לאן הכסף שלנו יגיע. אה, איזה קומה? מאז שנת 2016 למעסיקים אסור לחייב את העובדים שלהם עם איזה סוכן ביטוח לעבוד. אז איך מאי ברכה ועובדים אחרים של חברת השמירה הגיעו דווקא לסוכנות הביטוח הקטנה? שלום. הלן. אם אני עכשיו עובד שנכנס, איך אני מגיע לכם? כאילו, איך אני בוחר את זה? אנחנו לא צד בעניין. אני אדבר את זה. הם מפנים את העובדים, כאילו. אני לא יודעת מה הם עושים, כאילו. אני יודעת כבחורה בת 23 לא באמת עניין אותי מה קורה בגיל 70. אף אחד לא באמת חושב על זה. אתה פשוט אומר, טוב, תן את הכסף עכשיו, תן לחיות, תן לעשות חיים, ותעזוב אותי בשקט, אני אחתום על מה שאתה רוצה. את לא בחרת קרן פנסיה, הם אמרו לך, תחתמי פה. תחתמי פה, אנחנו נדאג להכל. ואת מעולם לא פגשת את הסוכנות. מעולם לא שמעתי עליהם. בהכנת הכתבה פנינו לעובדים רבים של חברת השמירה. 12 מהם סיפרו כי לא היו מודעים לכך שזו סוכנות הביטוח שלהם. מחצית מהם שילמו את דמי הניהול המקסימליים המותרים בחוק. היום אני מבינה שכן, שמה? שזה המון כסף שנלקח ממני, ו...
בגדול יכל לשמש אותי בגיל 70 כשאני אפסיק לעבוד. כשעובדים לא בוחרים באופן אקטיבי היכן לחסוך לפנסיה, הם משוייכים אוטומטית לסוכנות ביטוח שקובע עבורם המעסיק. אם הם משלמים דמי ניהול מקסימליים, סוכנות הביטוח מרוויחה עליהם לא מעט. והמהלך הזה חוקי לחלוטין. אני יודעת שכשאני עבדתי ובאמת כל עשירי לחודש נכנסה לי מזכורת של 9.5 ו-10,000 שקלים, אף פעם לא טרחתי לבדוק את הדברים, אף פעם לא... אף אחד לא באמת יודע גם לקרוא את התלוש שלו, אם אין לו מישהו מהמשפחה שמגיע מהתחום. ראינו מעסיקים שהקימו סוכנויות בשביל לקבל את העמלות האלה. זאת אומרת, זה היה כל כך משתלם ששווה לי להקים סוכנות בשביל לייצר את הקומבינה עם עצמי. אני המעסיק, אשתי, הבת שלי, אחותי, מקימה סוכנות, מקבלת את כל העמלות על העובדים שלי, והנה עוד מקור רווח. עבורי כמעסיק. זה למשל המקרה של חברת כוח האדם תגבור. ב-2016 חשפה כתבת כלכליסט רחלי בינדמן כי החברה הקימה סוכנות ביטוח שניהלה את הפנסיה של עובדיה וגרפה לכיסה מיליונים בדמי ניהול. מי שמחפש את ניגודי האינטרסים האפשריים שפועלים מאחורי הקלעים של הפנסיה שלנו לא צריך ללכת רחוק. אם יש לכם ביטוח מנהלים, כמו לחצי מיליון ישראלים, אתם עדות חיה לניגודי האינטרסים האפשריים האלה. במה את עובדת? בבית, בתחום הניקיון. ומתי התחלת לחסוך לפנסיה? ב-2004. ג' היא עובדת ניקיון שמועסקת באמצעות חברת קבלן. לפני 15 שנה, סוכן ביטוח צרף אותה ואימה גם עובדות אחרות לביטוח מנהלים. הגיע סוכן, הוא לא בא והציג, למשל, מה סדר העדיפויות, כן? אתה יודע, אנשים היו תוך כדי העבודה שהיו צריכים לחזור, הייתי צריכה לחזור לעבודה. אז הסכמתי, ראיתי שכולם הסכימו, בא ואמרתי, אין דבר כזה שיעבדו עליך, אבל מסתבר שכן. מה שסוכן הביטוח שכח לומר לגימל הוא שדמי הניהול בביטוח המנהלים הזה גבוהים מאוד. בן אדם בא ועובד כל כך קשה, ואתה יודע, לפחות לא לסדר ככה אנשים, הכסף לא בא בקלות, לא בא בקלות. המקרה של ג' מייצג עוד עובדים רבים, שסוכן הביטוח ממליץ להם לבחור בביטוח מנהלים, גם כשהוא לא בהכרח מתאים להם. זה מה שקרה גם לאבי גפה. הפגישו אותי עם איזה סוכן ביטוח, הוא אמר לי ביטוח מנהלים, נשמע משהו יוקרתי. הסביר לי חיסכון לפנסיה, לא הבנתי כל כך איזה מסלולים יש, והיה לי ביטוח מנהלים. בתור בן אדם חדש שנכנס בכלל לתחום העבודה, אתה רוצה לעבוד ולייצר קצת כסף כי אתה צריך להתחיל לחסוך למשהו. אתה זור עם מה שאומרים לך, פנסיה, אתה אומר, טוב, אז אומר לך בגדול, אתה תצא לפנסיה, אתה תקבל כסף. אתה לא יודע כמה, אתה לא יודע כמה אתה משלם על זה. ביטוח מנהלים, לעובדים בשכר נמוך, זה מוצר מתאים? אין שום תרחיש של אדם צעיר, או בכלל, שהביטוח מנהלים יכול להתאים לו. הוא מוצר שהוא יקר, מציגים אותו כבעל יתרונות מסוימים יחסיים, אבל באמת אפשר לקעקע את כל הטיעונים האלה ולהפריח אותם. הוא הגיע למוצר הזה, לא על ידי בחירה חופשית, אלא על ידי זה שמישהו אמר לו, תחתום פה. אז אחת ולתמיד, מה ההבדל בין ביטוח מנהלים לקרן פנסיה? האמת שהיום כבר אין המון הבדלים. שניהם ישלמו לכם כשתגיעו לגיל הפרישה, הקצבה החודשית, ושניהם יש ביטוח למקרה של מוות, או אם לא תוכלו לעבוד יותר, רק שביטוח מנהלים עולה הרבה יותר. עובד שמשלם דמי ניהול, לקח עובד עם 10,000 שקל משכורת. בין 30 שנכנס למקום עבודה, שמשלם כרגע את דמי הניהול המקסימלי. זה שווה ערך ל-12.5 או 12.5 שנים של הפקדות עובד ומעביד לקרן הפנסיה שלך. אם אני בן 30 ואני פורש בגיל 67, זה אומר ששליש, שים לב למספר פה, שליש בתקופת ההפקדה שלי לקרן הפנסיה, 12.5 שנים, אני והמעביד שלי משלמים את כל הפרמיה לטובת פער דמי הניהול. זה פשוט שערורייתי, זה בלתי נתפס, אבל אלה המספרים. לפי סוכני הביטוח, לקרנות הפנסיה יש חסרונות, וביטוחי המנהלים מציעים להם פתרונות. בוא נזכור שקרן פנסיה היא בסופו של דבר תקנון. גם במקום הזה שבו יש קרן פנסיה, יכול להיות מצב שגם בשכר נמוך, עדיף לבצע ביטוח מנהלים, כי זה בסופו של דבר הסכם מחייב. ברגע שאתה שקוף, וברגע שאתה מציג את העובדות באופן נכון וברור ושקוף לעובד, והוא מקבל את ההחלטה מתוך הבנה, ואתה יודע שעשית את עבודתך, ואתה מחתים אותו על מסמכי הנמקה מתאימים, הרי שביצעת את עבודתך בסופו של דבר, כך אני נוהג. אבל לפי הרגולטור, לסוכני ביטוח יש מניע נוסף להעדיף למכור ביטוחי מנהלים. בסופו של דבר, סוכן הביטוח רוצה למכור לך מוצר שעליו הוא יקבל עמלה. הוא פועל בשביל לקבל תגמול, והתגמול שהסוכן מקבל לא הולך
בדרך כלל יחד עם האינטרס של הלקוח. העניין של העמלות הוא נושא כאוב. בוא נזכור שבסופו של דבר פרנסתי כסוכן ביטוח היא פרנסה מעמלות. אני מקבל עמלה יותר גבוהה על ביטוח מנהלים בהחלט. האם זה מהווה שיקול מרכזי או יחידי או קיים כדי שאני אדחף את הלקוח שלי לרכוש לעצמו דווקא ביטוח מנהלים ולא קרן פנסיה? התשובה היא לא. בואו ניקח לדוגמה מפעל שיש בו 200 עובדים. אם סוכן הביטוח יצרף את כולם לקרן פנסיה, העמלה שלו תגיע עד 200,000 שקלים. אם הוא יצרף את כולם לביטוח מנהלים, העמלה שלו יכולה לגדול עד 1,000,000 שקלים. מה אתם הייתם עושים במקומו? אנשים קרובים לפנסיה, ומתישהו הם יצטרכו לפרוע וליהנות מהפנסיה, מה נשאר להם? מה נשאר להם? אז מה אפשר לעשות? לשנות את מודל התשלום לסוכני הביטוח. הדרך הטובה ביותר שאני אהיה מסוגל א' לתת שירות וב' לזכות בנאמנות של הלקוח שלי, זה ברגע שהלקוח שלי משלם לי את שכר טרחתי. בהיינו, אני עובד אצלך. רק שהשינוי הזה אינו נראה באופק. מה החוסכים יכולים לעשות בינתיים? לכו ליועץ פנסיוני, פשוט. יועץ ולא סוכן, ותוודאו שהוא יועץ ולא סוכן. בפרק הבא של בעקבות הפנסיה האבודה. היום אנחנו נלמד על חמשת הדברים החשובים ביותר בפנסיה שלכם. הדבר הראשון שאני רוצה לספר לכם זה על הטעות הנפוצה של משיכת הפיצויים מתוך הפנסיה כשאתם עוברים בין עבודות. אבל המורה. כן, שאול, בבקשה. מה עם דמי הניהול? דמי הניהול? זה שיעור אחר. טוב, זה מחר. עכשיו לבחירות לרשות עיריית ירושלים, ואלה מעלות הילוך. יש מועמד חרדי לתפקיד ראש העיר, ושמו יוסי דייט, שהוא גם סגן ראש העיר, וירה שפירה נמצאת הערב מחוץ לישיבת מזכירות אגודת ישראל. ירה, אבל זה לא בשורות טובות, לא לאלקין ולא ללאון. נכון מאוד. אז כפי שכבר פרסמנו לראשונה, מאחורינו הצביע פה אחד מזכירות אגודת ישראל והכריזה על יוסי דייץ' בתור המועמד שלה לראשות עיריית ירושלים. מכאן ינסה דייץ' להשיג תמיכה כלל חרדית. הוא יתחיל מדגל התורה מתוך הנחה שש"ס תבוא בעקבותיה. מחר צפויה דגל התורה לכנס את ההנהלה שלה. אולי הם יציעו מועמד משלהם, בעיקר כמעין תנאי פתיחה למסע ומתן. המסע ומתן הזה יתחיל, אגודת ישראל צפויה להציע גם את סגנות ראש העיר, גם תוספת של חברי מועצה, בתמורה לתמיכה של דגל התורה בדייץ'. וכפי שאמרת, אם הם יצליחו לאחד את החרדים מאחוריהם, הם יהיו איום גדול על אלקין, בין היתר שכפי שפרסם אמש כתבנו מיכאל שמש, היום ראש הממשלה הודיע לתמיכה רשמית בו, אבל כאן מאחוריי גאולה, חושבים שיצליחו להתמודד בעזרת אחדות כלל חרדית גם עם האיום הזה. בואו נשמע את הדברים שאומר לנו דייץ' שמיד לאחר ההכרזה. הוטלה עליי המשימה לאחד את יתר הסיעות. דבר ראשון, יש לנו את הסיעת האחות שלנו, שזה דגל התורה, שאני אעשה הכל. אני וחבריי נעשה הכל כדי שאנחנו נדבר באחדות, אבל לא רק איתם, אנחנו כולנו רוצים לדבר בירושלים באחדות. עכשיו חוזרים לגבול הצפון ואליך רובי אמרשלג, מתכון של הדקות האחרונות, נמשכות ההפגזות מעבר לגבול. כן, נמשכות, וכמו שזה נראה מכאן, אז הן גם הולכות ומתגברות ככל שחולפות השעות מאז תקרית הפלת מטוס הסוכוי. וזה משהו מאוד מתעתע, כי מצד אחד יש הפצצות שהולכות ומתגברות בדרום הגולן הסורי, וממש כאן מאחורינו אתם יכולים לראות ברקע את מושב רמת מגשימים, שגרה מלאה ביישובי הצפון, עד כדי כך שגרה. יש כאן עכשיו המוני מטיילים בחופשת בין הזמנים, ולא רחוק מאיתנו חוף כנר בכנרת, עכשיו מדווחים שהוא בתפוסה מלאה, כך שבאמת יש כאן שגרה. והשקט המתעתע והיפה הזה של הגולן גם חושף לא מעט סודות. לפני כחודש ימים, קצת לפני שהתחילה כאן מהומת האלוהים הזאת, יצא לנו לגעת בפיסה מההיסטוריה, בסיפור היסטורי קצת מעבר לגדר הגבול. הצצה אל אחד מהגשרים שהותקפו בליל הגשרים לפני 70 שנה, ועל הביקור המרגש והייחודי הזה בכתבה שהכנו. במשך עשרות שנים נאסר על אזרחים להתקרב לכאן.
במלאת 72 שנים לליל הגשרים, קיבלנו הזדמנות נדירה לחצות את גדר הגבול עם ירדן ולהגיע לראשונה לגשר שפוצצו אנשי הפלמ"ח ביוני 1946, גשר אל חמה שסמוך לחמת גדר, או בשמו הערבי, ג'אסר אל הווה, גשר הרוחות. ההנחיות כאן קשיחות. אנחנו מקבלים אישור מצהל וליווי צמוד של כוח צבאי שמשגיח על כל צעד. מהגדה השנייה מורגשת מעט נוכחות ירדנית, ובעיקר נשמעות נביחות הכלבים הירדניים שחשים מאוימים. בדרך כלל איש אינו דורך כאן. עתידנו האחד גבול ירדן ומולנו סוריה באזור שדאעש שולט בו. אנחנו פוסעים מאות מטרים בציר שנפתח בלב שדה מוקשים מעל הגדה הישראלית של נהרי ירמוך. כל סטייה משביל העיזים הזה עלולה להסתיים במוות. יש פה שני אדנים של הרכבת. שני אדנים, אנחנו למעשה ממש ממש הולכים על הציר שבו הרכבת עברה. כמעט ולא נשארו אדנים. אנחנו צועדים בתוואי הרכבת העות'מאנית. בנתיב שבו אנחנו פוסעים עברה הרכבת מתחנתה האחרונה בארץ ישראל, בצמח לכיוון דרה שבירדן, ומשם לדמשק. אחרי דקות ארוכות של סעידה בשמש הקופחת, הוא נגלה לעינינו, הגשר המופצץ, היחיד מ-11 הגשרים שפוצצו כוחות היישוב, ושלא שוקם לאחר ליל הגשרים. ואת המשימה הזאת מקבלים האנשים של הפלמ"ח, שיושבים כאן, באפיקים, באשדות יעקב, והם עושים לכאן כל מיני סיורים, הם באים לכאן כדי לראות איך לעשות את זה, והם כמובן מתגנבים לכאן. כאן הוא כנראה שבאיזשהו מקום על גבול נער הירמוק הצבא הירדני גילה אותנו, פתח עלינו באש, אבל כבר היה הפעולה הייתה בגלגולה. יפה מאוד. מחיאות כפיים של החבר'ה צעירים, תקשיבו, גם אם לא תזכרו אף מילה ממה שאמר אלעד, תוכלו לפחות לספר להנחדים שעמדתם על אחד הקשרים שמחבר את ארץ ישראל המנדטורית עם הגלובוס, ושמעתם בקולו את אחד מהאנשים שסייע בהקמת המדינה בגדול בפרק הקטן הזה, וכמובן בעוד הרבה מאוד פרקים גדולים. אורכו של הגשר הזה שנבנה ב-1905 הוא כ-130 מטרים. הוא נמצא בגובה 20 מטרים מעל נהר הירמוך, הוא חלק ממבצע הנדסי רחב וכיף של האימפריה העות'מאנית, מערך שלם של רכבות שחיבר בין אסיה לבין אירופה. כאן בפינה הקטנה אצלנו, זה כונה רכבת העמק. ואם חלק מהפרצופים נראה לכם מוכר, אז אתם לא טועים. פגשנו אותם בעבר עובדים עם ספר תורה מטרים מעמדות חיזבאללה בהרדוב. ומאתגרים את עצמם עוד קצת במסע מלא מסתורין לגילוי מנהרה של הרכבת החיג'אזית במשולש הגבולות ישראל, ירדן וסוריה. גם שם תחת עינו של האויב ובהבטחה צבאית כבדה. אורכה של המנהרה שנחצבה בצלע ההר יותר מ-250 מטרים. היא אחת משמונה מנהרות שנחצבו לאורך המסילה. אנחנו רוצים, אנחנו מאמינים שאיפה שאנחנו צועדים, שם אנחנו קובעים את הגבולות שלנו. ואין שום סיבה בעולם שהמקום הזה לא יטויל כאן לידי בתי ספר, כי זה גבול שלום. אין ספק שפה אפשר לחבר את הנוער למדינה. הרכבת פעלה מ-1905 ועד קום המדינה. סביבה נקשרו אגדות רבות, ומתברר שיש עוד חידה אחת לפענח. באוגוסט 1918, כשהבריטים והאוסטרלים תקפו את התחנה בצמח, העלו הטורקים על הספינה הזאת, השריעה, תיבה ובה מזכורותיהם של החיילים הטורקים. למעשה, תיבת אוצר ובה מטבעות זהב. הספינה הפליגה לכיוון צפון, ואז הותקפה על ידי מטוס בריטי. הספינה צללה ללב האגם, שעד היום נושא את סודה. זה האוצר האבוד שעד היום לא נמצא, וממשיכים לחפש אותו. תזכרו מאיפה הוא יצא. הספינה הורכבה כאן, בצמח, והוא יצא מהמזח שנמצא בתוך המכללה, ממש על שפת הכנרת. אגב, גם לזה יש היום כל מיני השערות מהשערות שונות ומשונות נוספות. כל הסיפור הזה של הרכבת החיג'אזית לא מפסיק להמציא את עצמו מחדש. כל הזמן. כל הזמן. אז אנחנו נותרנו עם עוד אתגר אחד שיכול לפרנס אין ספור אגדות, כתבות ודמיונות, וסיפור על רכבת היסטורית שמזמן ירדה מהפסים, אבל לא מפסיקה לספק לנו ריגושים.
מפיסת ההיסטוריה לעניינים של חול, רק אתמול נגזרו על עבריין המין אלון קסטיאל כמעט 5 שנות מאסר על תקיפות מיניות שביצע ב4 נשים. ארגוני הנשים זעמו על קולת העונש, ועכשיו ורד פלמן איתנו. ורד, יש מי שרוצה בקרב ארגוני הנשים לגרום לפרקליטות להרער. כן, אנחנו מדברים על יותר מכך, מדברים על רשות, מנכלית הרשות לקידום האישה, אבא מג'י בוש, בצעד די חריג, פונה היום לפרקליט המדינה שי ניצן ומבקשת ממנו להרער על קולת גזר הדין שניתן אתמול בבית המשפט המחוזי בתל אביב. נזכיר ונאמר, על קסטיאל נגזרו 4 שנים ו9 חודשי מאסר בפועל בגין ההסדר טיעון שנחתם עמו על עבירות מין ב4 נשים, אחת מהן מדובר על ניסיון אונס, עבירה מאוד חמורה. ואבא מג'י בוש בפנייתה מציינת כי בהסדר הטיעון נכללו 4 נשים מבין עשרות עדויות שפורסמו, מקצתן על מעשים קשים המעלים דפוס סדרתי, ואם נוכל לראות גם קטע ממכתבה, אני פונה אליך בבקשה להגיש עירור על קלות העונש שהוטל על קסטיאל, ולדרוש מבית המשפט להחמיר עמו וליישר קו עם בקשתה המקורית של התביעה, נזכיר 8 שנים, כפי שגזר הדין המקל מעביר מסר לציבור, בעיקר לציבור הנשים שזקוקות כל כך לתמיכתה ועידודה של המערכת, כך כתבה אבא מג'י בוש לפרקליט המדינה שי ניצן. וגאולה, עדיין לא נאמרה המילה האחרונה בפרשה הזאת ובכלל בחקירות נגד אלון קסטיאל. כן, ואולי מה שיעשה את ההבדל זה התלונה החדשה נגדו. תודה רבה לך ורד על הדברים. תודה. שגרירת ארצות הברית באום, ניקי היילי, שבה ומגבה היום את ישראל ומלחמתה בטרור מהרצועה, והפעם מפנה אצבע מאשימה לא לחמאס, אלא למדינות ערב, שלדבריה לא מעמידות את הפלסטינים במקומם, ולא בוחלת בשימוש במילים בוטות להמחשת דבריה בדיון של מועצת הביטחון של האום הערב. הנה קטע מהדברים. If they really cared about the Palestinian people, they would condemn extremism. And they would put forth serious ideas for compromises that could end this struggle and lead to a better life for the Palestinian people. They would tell the Palestinian leadership how foolish they look for condemning a peace proposal they haven't even seen yet. אחרי שנטע ברזילאי כבשה את האירוויזיון וכבשה את אירופה, הגיע תורה של אמריקה. היום היא הופיעה בתוכנית הבוקר Today Show של NBC, תוכנית הבוקר סופר פופולרית, וזכתה לקבלת פנים אוהדת בתוך האולפן וגם מחוץ לו בניו יורק. הנה כתבה של שני נחשוני. כפרה על אירופה והלאה לארצות הברית. חלפו קצת יותר מחודשיים מאז ניצחה נטע ברזילאי בתחרות האירוויזיון, והנה ההצלחה שלה חוצה את האוקיינוס האטלנטי ונוחתת בארץ האפשרויות הבלתי נגמרות. This is Netta's United States television debut, which we're excited about, Netta. Congratulations. Thank you. You just seem giddy. This is such a huge deal. You now join the likes of ABBA and Celine Dion by winning Eurovision. What's it been like? This is unreal. בשעות הבוקר של ניו יורק התייצבה נטע ברזילאי מול מצלמות התוכנית Today של רשת NBC. השיר שאיתו ייצגה את ישראל באירוויזיון, טוי, כבר מחכב בשירותי הסטרימינג השונים, אפל מיוזיק וספוטיפיי, וברזילאי, שנדרשה להסביר מה עומד מאחוריו, סיפקה לקהל האמריקני את התשובות שהוא אוהב לשמוע. Song was inspired by the Me Too movement, and this is an amazing time when women are finding their voices this year. And it's amazing. But you know, it gives power to just everybody who's been struck down by a bigger force, by your boss, by been bullied. So it's to everybody who's been told that they can't be what they want to be. Neta Barzilai, we love you and your music from Libya and Deep. Can I come and hug them? Absolutely. Here, you want to go up there? 24 שעות לפני הבחורה הטלוויזיונית, ברזילאי התארחה בבילד. Please let's make some noise for Neta. סדרת ראיונות רשת שדרכה עוברים השמות החמים של עולם הבידור, וגם שם חשפה את משנתה. If we want open our minds to something different, if we want open our minds to evolving, we won't evolve as a species, as a populations, as we, if we won't celebrate and accept differences between us, nothing good will happen. ובפורום מצומצם יותר הדגימה את יכולותיה מול אנשי תעשיית המוזיקה האמריקנית שהגיעו כדי לחזות בפלא הישראלי. בינתיים ברזילאי כבר חתומה בחברת התקליטים BMG לצד שמות כמו אירוסמית, בלק אייד פיז, קיילי מינו, ליידי גאגה ועוד רבים אחרים. אז אחרי ארצות הברית ואירופה לא נראה שיש עוד במות גדולות לכבוש, אבל תהיו בטוחים שנטע סימנה עוד כמה מטרות בדרך.
מכאן לתחקיר הבא, כך חברה שהציעה אחריות על מוצרי חשמל ונסגרה, אבל הלקוחות שלה ממשיכים לשלם חודשים אחרי שהחברה נכנסה להליכי פירוק. עמית תומר עכשיו, כתבת התחום הכלכלי, מביאה את סיפורם של אלו שמשלמים חודשים בעבור כלום. אם יש לכם ביטוח שאתם משלמים עליו בהוראת קבע, יש לכם סיבה לדאגה. גם אם תפסיקו לקבל שירותים, לא תוכלו להפסיק לשלם עליהם באותה הקלות. מה שמכיר את עצמי ובכלל אותנו, אנחנו לא תמימים כל כך, לא פריירים. לפני שנה קיבלו איגל ושושי טלפון מחברת א' מ' חשמל עם הצעה מבטיחה. חדשו את ביטוח המקרר שלכם שעומד להסתיים, וקבלו במתנה גם אחריות על שאר מוצרי החשמל. יש לנו פה הרבה מכשירי חשמל ואנחנו משתמשים די הרבה. אמרנו טוב שיהיה לנו... והם אמרו עוד דבר, שאם הם לא מצליחים לתקן את המוצר החשמל, הם מביאים לנו חדש. הם התחייבו לשלם מדי חודש כ-70 שקלים במשך 3 שנים, וכך יהיו מחוסים מכל נזק. התקלקל לנו במקרה הטלוויזיה והתנור, אז התקשרנו להם כמה פעמים, אין שום תשובה, שום מענה, שום דבר. אביה של ויקי, פנסיונר בן 94, כבר לא לגמרי צלול, נפל כמה פעמים קורבן למוקדי המחירה הטלפונים. יש שתי עסקאות שהצלחתי לבטל אותם אחרי מכתבים ודיבורים והתחננויות. א' מ' חשמל, אפשר לראות פה שהתשלומים ממשיכים לרדת. אבל בעוד שבדרך כלל התערבות ביתו מתקנת את המצב, מול א' מ' חשמל הם נותרו חסרי אונים. גר בדיור מוגן לבד. כל המוצרי חשמל, המעט שיש לו, שייכים לדיור שהוא גר שם, הוא משלם עליהם כל חודש, ופשוט ניצול של בן אדם זקן שלא מבין. זה תיקנו ב-350 שקל. לפני כחצי שנה תנור התקלקל והבאנו טכנאי. ושילמנו 400 שקל. בלית ברירה שילמו איגל ושושי על התיקונים מכיסם, בנוסף למאות השקלים שכבר שילמו לאלף מהם חשמל, אבל חשבו שלפחות יצליחו לחסוך את יתר הסכום, שעדיין לא העבירו עליהם. צהריים טובים, ותודה שהתקשרתם למוקד שירות הלקוחות של קל. יש לי חיוב, עכשיו יש לי בעיה, הם לא עונים לי. אני רוצה לבטל את זה. על פי חוקי בנק ישראל, אפשר לבטל עסקאות עד 90 יום מיום העסקה. ואם עקצו אותי ואני לא מצליח לאתר את החברה, הם לא עונים לי ולא מגיבים. אז לפנות למשטרה. כן, שמעתם נכון, כל עוד שני הצדדים לא נתנו את הסכמתם, לא ניתן לעצור עסקה, ומאחר שגם חברת האשראי לא מצליחה להשיג את העסק, הלקוחות מחויבים להמשיך לשלם. במצבים כאלה שבהם חברה מפסיקה לפעול, ולקוחות לא ממשיכים להיות מחויבים, וחברות האשראי ממשיכות לחייב אותם, הכל נעשה בחסות החוק. בסוף השיחה זרק לנו המוקדן קצה חוט, כתובת העסק, הממוקם במרחק של למעלה משעתיים נסיעה מביתם של שושי ויגאל. אבל אנחנו נסענו לראות אם שם נצליח לקבל תשובות. סליחה? הדלת הייתה פתוחה לרווחה, המקום כמעט נטוש. בחדרים הריקים מצאנו עדות למה שהתרחש שם, תסריטי שיחה והבונוסים שיקבלו העובדים ככל שימכרו יותר. אבל כשהצלחנו לאתר שתי עובדות בבניין, הן טענו, זה לא המקום הנכון. הגעתי לאלף מהם חשמל? לא. אתם מוכרים פה ביטוחים של מוצרי חשמל? אין לנו מוצרי חשמל. אל תציע. רק אחרי שסירבנו להתפנות, הגיע עורך הדין של א' מ' חשמל וסיפר לנו, הבעלים נפטר לפני חודשים ארוכים, הנכס הוזכר למטרה אחרת, והחברה בהליכי פירוק, כלומר כבר לא פעילה. אבל כל זה לא מעניין את חברות האשראי, שממשיכות את החיובים כרגיל. עונה אליי מישהו ואומר, תשמע, יש לי עוד 20 תשלומים עתידיים, אני רוצה את הכסף חזרה, אני בשמחה קודם כל מאשר לחברת האשראי, להחזיר לו את הכסף, חד משמעית. התשובה של חברת האשראי, אנחנו לא מצליחים להשיג את החברה ועל כן לא יכולים לבטל את העסקה. לאומי קארד, קל וישראכרט. אתם יודעים שהחברה בפירוק, שיפנו למפרק, והמפרק ייתן הסכמה, אין שום בעיה. מקל נמסר, אנו מתנצלים על המידע השגוי שקיבלה הלקוחה, ופועלים על פי החוק לעצירת התשלומים העתידיים. בישראכרט הגיבו כי יותרה פנייה מביתו של הלקוח מלפני מעל לשנה, והפרטים שהובאו בה אינם תואמים את המקרה. ככלל, כל לקוח שיפנה ויטען לכשל תמורה, ישראכרט יפעל בהתאם להוראות החוק, ובמידה וקיימים תשלומים עתידיים נוכל לבטלם בהתאם. אבל לקוחות החברה מגלים את הבעיה רק כשמוצר מתקלקל, הם לא הודכנו על סגירת החברה, ובינתיים רובם ממשיכים לשלם על שירות שכבר לא קיים.
מפרק החברה ביקש להוסיף, אנו פועלים לטובת הלקוחות בשיתוף חברות האשראי, תפקידי אמנם לגבות כמה שיותר כספים עבור נושאי החברה, אך כמובן לא על חשבון אנשים שמשלמים מבלי לקבל את השירות בעניין חיובי העבר, אין לנו אפשרות חוקית לעזור. עכשיו התחזית, שלום שרון וקסלר. שלום גאולה. אני לא מאמינה, תראי כמה את חגיגית וצועלת והגעת אחרי הרבה זמן לקראת היום הגיאונומי מחר. אני מחפשת מזגן, זה העניין. אני אומרת, אוקיי, איפה יש מזגן? אז פה יש, את אומרת, יש, בבית אין לי, אני באה לפה. לא, אבל באת לבשר שהולך להיות נורא מחר, נכון? כן, כי אם היה לך נורא היום, אני מניחה ש... אוקיי, אז מחר גרוע יותר. אנחנו בעלייה נוספת של 2-3 מעלות באופן יחסי למה שהיה לנו היום. וזה מהותי מאוד בתקופה הזאת. למעשה זה היום החם ביותר שהיה לנו עד כה. אני לא יכולה להתחייב מה יהיה באוגוסט, אבל נכון לעכשיו זה היום החם ביותר. באמת עומס חום כבד עד קיצוני בכל אזורי הארץ. חסות ונראה את כל הפרטים. התחזית בחסות. דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שונים סטאר. שטח הפקר, ראיון בלעדי נחום מנבר, מיד אחרי החדשות, בכאן 11. אז זהו, עוד יום אחד, ואז יהיה קצת יותר טוב, למעשה הרבה יותר טוב, אבל עדיין לא נחזור לטמפרטורות ממוצעות לעונה. לא רוצה עדיין לדכא אתכם, תראו את טמפרטורות המינימום, אלה הטמפרטורות הנמוכות ביותר ביממה הקרובה, 23 מעלות בערי הצפון, 25 בירושלים, 27 מעלות בתל אביב, זו הטמפרטורה הנמוכה ביותר, באילת 31 מעלות, תראו מה קורה לנו מחר, הטמפרטורות ואחוזי הלחות אדום בכל אזורי הארץ, טמפרטורות של 35-36 מעלות, גם בערים, גם בחוף, לאורך מישור החוף 60% לחות, אבל 35 מעלות, בירושלים רק 25% לחות, בצפון הנגב 41 מעלות מחר, באילת 44 מעלות, עד מתי נשאלת השאלה? אז מחר זה היום באמת הקשה ביותר, עומס חום כבד עד קיצוני בכל אזורי הארץ, חמישי ירידה של ממש בטמפרטורות, עדיין מעלה ממוצע, רק בסוף השבוע ירידה בטמפרטורות, כששבת וראשון אפילו נהיה מתחת לממוצע לעונה. חגיגה. תודה רבה שרון. תודה. התחזית בחסות. דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שונים סטאר. שטח הפקר, ראיון בלעדי נחום מנבר, מיד אחרי החדשות, בכאן 11. סיימנו, המהדורה מלאה והכתבות המומלצות מחכות לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון כאן. עדכונים שוטפים יקבו אחר כאן חדשות בטוויטר, ב-10:30 תהיה כאן רומי נומק עם חדשות הלילה, ועכשיו הרעיון עם נחום מנבר בתוכנית שטח הפקר שחוזרת. להתראות.